לי. גם כשמזמינים גלידה, היא לוקחת לי את הגלידה. רגע, ויאללה. לחיים. שלום לכם, אנחנו בעדכון חדשות מיוחד בעקבות חשד לפיגוע בצפון השומרון. לפי דיווחים ראשוניים מאוד שמגיעים משם, יש פצוע קשה אחד שנמצא במקום. אור הלר כתבנו לענייני צבא, שלום, אתה איתנו על הקו. אנחנו מדברים על פיגוע ירי שהיה בדקות האחרונות, פיגוע ירי בצפון השומרון סמוך להתנחלות חרמש. ככל הנראה תושב חרמש שנוסע שם על הציר, על הכביש, סופג יריות מהמערב מידי חוליית מחבלים, כנראה ממשיך לנהוג עד לשין ג' לכניסה לחרמש, כאשר הוא פצוע בפגיעת ירי אחת בכתפו. הדיווח כרגע של מגן דוד אדום הוא שהוא פצוע באורח קשה, הוא מקבל טיפול רפואי ראשוני כעת בכניסה לחרמש, ומן הסתם יפונה לבית חולים בישראל. חרמש זה יישוב קטן יחסית, 70 משפחות בסך הכל, כ-200 תושבים, כאשר אנחנו מדברים על יישוב שהיו בו פיגועים באינטיפאדה השנייה, וגם היה רצון לפנות אותו בהתנתקות מעזה וצפון השומרון בקיץ 2005, אבל בסופו של דבר הוא שאר על הקרקע. כעת חבר חובש של מגן דוד אדום אל הפצוע, והוא מדווח שהפצוע נפצע פגיעת ירי גם בחזה וגם בגפיים, והוא נמצא בהכרה. וכמובן שצהל ושבק מנהלים עכשיו מצוד אחר היורים. גם דובר צהל פרסם הודעה שמדובר בפיגוע ירי. אור, אנחנו מדברים על יורים ברבים או שזה עדיין לא ברור? כמובן שזה עדיין לא ברור. הפיגוע היה רק לפני כ-10 דקות, בשעה 11:39, אז התקבל הדיווח במוקד 101 של מדה על הפצוע על הפצוע שנפצע סמוך לחרמש. מדובר בגבר שמקבל טיפול רפואי ראשוני, פצע ירי בהכרה. תמיד הנחת העבודה היא בפיגועי ירי כאלה שמדובר בחוליית יורים של יותר ממחבל אחד, כי צריך מישהו שינהג, מישהו שירה, אבל אני מניח שזה יתברר בהמשך. כרגע צהל ושבק פתחו במצוד אחר המחבלים. המקום הוא צפון השומרון, אזור מערבית לעיר ג'נין, כאשר על פי הערכות ועל פי ההבנה של האירוע, מדובר ככל הנראה בפיגוע ירי מרכב חולף, כאשר המחבלים הבחינו באותו תושב חרמש, יהודי, פתחו לעברו באש מתוך רכב חולף, ואז נעלמו מהמקום, ברחו מהמקום. וכמובן שהדבר הזה עכשיו עובר למצוד של שירות הביטחון הכללי, של צהל. דפוס פעולה כזה של ירי מרכב נוסע הוא כמובן אחד מדפוסי הפעולה היותר מרכזיים בכבישי השטחים, בדגש על צפון השומרון. אנחנו זוכרים את הפיגוע הקשה בצומת חמרה בבקעת הירדן, שבו נרצחו 3 בנות משפחת די. וכמובן שפיגוע כזה מאוד מאוד מורכב לסיכול. ועכשיו אנחנו מדברים על מצוד אחר חוליית המחבלים שיכלה להימלט לאחד הכפרים באזור, כמו יעבד, או כמובן להימלט לתוך ג'נין. ראינו בימים האחרונים כמה פיגועי ירי בצפון השומרון. כן. גם ירי על גן נר, גם ירי על מבודותן. בפיגועים ההם לא היו נפגעים, והנה לצערנו פיגוע שבו נפצע גבר, פגיעת ירי בכתף, הוא מטופל, הוא בהכרה, והוא מן הסתם יפונה בדקות הקרובות לבית חולים בישראל. אור, אתה כמובן נשאר איתנו למקרה של עדכונים נוספים, גם על המצוד אחר המחבל או המחבלים. נמצא איתנו בינתיים שי פורט על קו הטלפון. אתה נמצא בדרך לזירה. אני בדרך לזירה, ואם מתחבר לדברים באמת שאור אמר, הסיפור הוא באמת זה אזור של צפון השומרון. כמות הנשקים שיש שם שמוחזקים בידי הפלסטינים שבאזור היא כמות מאוד מאוד גבוהה, ואנחנו רואים את זה בעת התקופה האחרונה, כל ניסיונות הפיגוע באזור. יישוב שנמצא בסמוך לחרמש, מקום שבו היה עכשיו פיגוע, זה יישוב שקד.
שקיד רק לאחרונה, בשלושה ארבעה חודשים האחרונים, היה קרוב לחמישה או שישה פיגועים לעבר בתים. זאת אומרת, כל הפיגועים האלה נעשים בצורה מאוד מאוד פשוטה, כאשר מעבר לצד הפלסטיני, מעבר לגדר, יורים, יש פגיעה בבית. עכשיו שזה ניסה לציר, אנחנו רואים שהסיפור התקופה האחרונה זה הצירים, כמו שאור אמר בין היתר משפחתי בחמרה, אז אנחנו ראינו גם בצורך העין, גם בחווארה, את הפיגוע ירי שנעשה בסמוך לרכב חולף, גם באזור מגדלים רק לפני שבוע ראינו שהפיגוע עצמו מירי חולף. כל הדפוס תעולה הזה חוזר עצמו פעם אחר פעם, נצמדים לאזור של רכב, מטווח מאוד קרוב מבצעים את הפיגוע, וכך גם היה ככל הנראה גם כן, הפעם. כן, אנחנו גם רואים על המסך עכשיו שהייתה בדיוק את האזור ואת חרמש, שם היה ככל הנראה הפיגוע, אז תאר לנו עוד קצת את האזור שעליו אנחנו מדברים. אנחנו מדברים באזור שלא רחוק מאזור ואדי ערה, נקרא צפון השומרון, יש שם מספר יישובים כמו חרמש וכמו חיננית ושקד, אזורים שנמצאים לא רחוק מאזור של ריחן ומבוא דותן, בהמשך נמצאים ממש סמוך לקו הירוק, טיפה בתוך הקו הירוק, מעבר שנקרא בתוך השטחים, ומעבר לזה, האזור הזה שלכאורה התפס מאוד שקט, לאחרונה ביתר סט יש יותר ויותר ניסיונות לפגע, רק לאחרונה הוחלט בצהל, לאור כמות הירי המאוד גבוהה שהולכת בתקופה האחרונה, להציב שם חומה, להמשיך את גדר ההפרדה, לא בצורה של כללית, אלא בצורה של חומה, כדי למנוע את ניסיונות הפיגוע ואת הפיגועים כמו שראינו היום. בין היתר, רק לאחרונה גם דיברנו על העניין של התחום הרקטי שמתפתח באזור הגדה, וגם על זה דיבר ראש השבק לפני כשבועיים, הדפוס הזה, הכל שם בעצם מתחמם באזור. ועכשיו אנחנו רואים את זה כאשר בדמות של פיגוע, פיגוע ירי לעבר רכב חולף, כאשר הפצוע מגיע אחר מכן לאזור השג, ושם בעצם הוא מקפל את הטיפול, ירי בכתף, הוא מטופל כרגע, הוא בהכרה, להבנתי הוא מטופל. הוא כבר פונה אישה? אנחנו יודעים על פינוי? אני עוד לא יודע חד משמעית להגיד שהוא מפונה, אני כן יודע להגיד שכוחות הצלה, כוחות של מד"א נמצאים כבר עכשיו בזירה עצמה ונותנים לו טיפול ראשוני בשטח, ברגע שמטב מצבו טיפה אני מתאר לעצמי שיוכל להסיע אותו לכיוון בית החולים, זה המצב כרגע, נכון. אנחנו מצרפים עכשיו לשיחה את דובר מד"א זקי הלר, תישאר איתנו רגע על הקו, זקי, אנחנו נשמח לעדכון ממך. כן, כמו שישי אמר, החובשים והפרמדיקים שלנו נמצאים בזירת הפיגוע. הם מטפלים בגבר כשהוא בהכרה מלאה. הוא סובל ממספר פצעי ירי בפלג גופו העליון ובגפיים. לפי מה שהוא סיפר, ככל הנראה נפתחה אש מרכב חולף. מדובר באזרח. החובשים והפרמדיקים שלנו מעניקים לו טיפול רפואי במקום, כשמצבו כרגע מוגדר בינוני עד קשה. המקום גם הוזנק מסוק, ואנחנו מקווים שבדקות הקרובות כבר יתחיל הפינוי לבית החולים ושמצבו יישאר יציב. כן, אנחנו מבינים שהוא פונה על ידי מסוק, זה נכון? הוא עדיין מטופל בשטח, הוא עדיין מטופל בשטח, למקום הוזנק גם מסוק, והוא יפונה בדקות הקרובות. כרגע מצבו מוגדר בינוני עד קשה ויציב, שהוא בהכרה מלאה, ואנחנו מקווים שכך גם יישאר המצב שלא יתדרדר. תודה רבה, זקי, על העדכון הזה. אז אנחנו נחזור על הפרטים שאנחנו יודעים כרגע. חשד לפיגוע ירי בצפון השומרון, סמוך לאותו יישוב חרמש. אנחנו מדברים על פצוע קשה אחד עם פצעי ירי, והוא מטופל כרגע על ידי צוותי מד"א במקום, ויפונה בהמשך לבית החולים להמשך טיפול. אור הלר, כתבנו, אתה נמצא איתנו על הקו. כן, אנחנו באמת מדווחים על המשך המצוד אחר כנראה חוליית מחבלים, בת לפחות שני מחבלים, אחד נוהג, השני יורה, שעקבה אחר הרכב שבו נסע כנראה תושב חרמש, וידע שמדובר ביהודי, במתנחל, פתחה לעברו באש לעבר הרכב שבו הוא נסע, פצע אותו כנראה לפחות משני כדורים, ונמלטה מהמקום, רכב חולף שנמלט כנראה לאחד הכפרים או לעיר ג'נין, שבה כאמור מן הסתם חוליה כזו מקבלת סיוע, מקבלת מסתור, מקבלת אולי גם סיוע מאחד מארגוני הטרור. עכשיו מגן דוד אדום מעדכנים שהפצוע הוא גבר בן 30 שבאמת נפצע באורח קשה,
עם פצעי ירי, שמקבל עכשיו טיפול רפואי ראשוני של חובשים ופרמדיקים של מגן דוד אדום, יחד עם כוח רפואי של צה"ל, של חיל רפואה, שהגיע שם ממוצב סמוך ומעניק טיפול רפואי ראשוני לפצוע. כאמור, גבר בן 30, יש דיווחים שאולי הוא עובד באבטחה בחרמש, אבל אני מניח שזה יתברר בהמשך. החוליית מחבלים ירתה לעבר הרכב. זאת אומרת, אנחנו עדיין לא יודעים מאיפה הוא הגיע והאם הוא תושב ישראל. זה לא ברור האם הוא נסע לשין ג' של חרמש, כי זה היה היישוב הקרוב, היישוב הישראלי הכי קרוב שם, או שבאמת הוא גר בחרמש, אבל הוא כנראה נורא מחוץ לחרמש, המשיך בנהיגה, למרות שנורא ונפצע קשה, המשיך בנהיגה עד חרמש בצפון השומרון, ואז בשין ג' הוא הבינו שמדובר בפיגוע, והזעיקו כמובן את מגן דוד אדום ואת כוחות הרפואה של צה"ל. המחבלים ירו לעברו בזמן שהוא נהג, להבנתנו היה לבד ברכב, וחוץ מהטיפול שהוא מקבל כעת בשטח, גם הוזנק מסוק כדי באמת לפנות אותו כמה שיותר מהר לבית חולים, אולי לבית החולים רמב״ם בחיפה, אבל זה נדע בדקות הקרובות. אומרת המועצה האזורית שומרון עכשיו שאכן הוא פונה כעת לבית חולים, אז אני מניח שבדקות הקרובות נדע להיכן הוא פונה, ומעבר לטיפול בו ולפינוי שלו, כמובן ששירות הביטחון הכללי וצה"ל פתחו במצוד אחר חוליית המחבלים שנמלטה, עם כל היכולות המודיעיניות, המצלמות על הכבישים, וכמובן כל היכולות של שירות הביטחון הכללי, שכפי שראינו, אין בסופו של דבר חוליית מחבלים או פיגוע שנשארים ללא מעצר וללא פיצוח, גם אם זה לוקח כמה ימים או כמה שבועות. אני מניח שבסופו של דבר יגיעו גם לחוליית המחבלים הזו, וכעת המאמץ הוא לייצב את מצבו של הפצוע. כן, אז תאר לנו בעצם, אור, מה קורה עכשיו ברמה גם המודיעינית וגם בשטח, כשעורכים את אותו מצוד אחרי המחבלים, איך זה נראה? תראי, אני חושב שבאמת ראינו שורה של פיגועים בתקופה האחרונה בצפון השומרון. אנחנו מדברים על באמת אזור ג'נין, אזור שכם, אזור שבאמת ראינו שהרשות הפלסטינית לא פועלת בו בתקופה האחרונה, וכתוצאה מכך ארגוני הטרור, גם הארגונים היותר גדולים, חמאס, ג'יהאד איסלאמי, וגם כנופיות של חמושים ללא זיהוי ארגוני, אלא באמת יותר זיהוי לוקלי, זיהוי של המחנה שבו הם פועלים, וכמובן משיגים נשק ויוצאים לבצע פיגועים. ראינו את תופעת גובה הראיות שהתהוותה בקסבה של שכם, ובאמת בימים האחרונים ראינו כנראה חוליית ג'יהאד איסלאמי שיצאה לשני פיגועי ירי, האחד לכיוון ההתנחלות מבודותן והשנייה לכיוון היישוב גן נר שנמצא בתוך שטח ישראל. אבל באמת הסיפור הוא המקומות האלה של שכם וג'נין, שרבועים בנשק, רבועים בחוליות, וכמובן הקושי להגיע לכל חוליה כזו לפני שהיא יוצאת לפיגוע ירי. אני מניח שמן הסתם יבדקו מודיעינית האם החוליה הזו קשורה למעשה אל החוליה שירתה הימים האחרונים לעבר מבודותן ולעבר גן נר, האם מדובר באמת באותם מחבלים. ראינו באמת גם סרטונים שהם פרסמו ולקיחות אחריות ודברים מהסוג הזה, וכמובן יסרקו את הצירים, המקומות הקרובים ביותר לחרמש, למקום שבו היה הפיגוע, הוא באמת העיירה יעבד שמערבית לג'נין, אבל בסופו של דבר כל הכפרים והיישובים שם בסופו של דבר מושפעים מג'נין, אם זה ימון, אם זה המקומות הנוספים, קפין, כפרים אחרים, ולכן באמת אני מניח ששירות הביטחון הכללי עכשיו יבדוק את הקשר לג'נין ולחוליות הטרור שם,
כאשר חזרנו ואמרנו הרבה פעמים בימים האחרונים, יש עשרות התראות לפיגועים בשטחים, בדגש על, על צפון השומרון ובדגש על חוליות הירי שיוצאות, חמושות, מבצעות את הפיגוע ובורחות בחזרה פנימה באירועים שנמשכים כמה דקות, ואם לא מצליחים להגיע אל המחבלים מבעוד מועד בפעולות יזומות שצהל, שבק, היחידות המיוחדות מבצעים מדי לילה, כולל הלילה, גם הלילה הייתה כניסה להרבה מאוד מקומות בשטחים, אז לא מצליחים לסכל את זה מבעוד מועד, וכך מקבלים פיגוע כמו הפיגוע הזה בחרמש בדקות האחרונות. תודה רבה, אור, על העדכון הזה. שי פורט כתבנו בשטחים, אתה נמצא בדרך לזירה, העדכון שלך? תראה, אני כבר עכשיו מבין שבשטח צהל וגם משטרת ישראל פורצת מחסומים, הכל במטרה כמובן לבצע מצוד כמה שיותר מהר, כמה שיותר מהר לנסות ללכוד את אותו מחבל, מחבלים, האם זה סוגיה, האם זה מפגע בודד. בדרך כלל, כמו שאנחנו יודעים, זה רכב אחד שבו יש גם נהג וגם מבצע של הפיגוע, האם זו התארגנות פרטית, האם זו התארגנות של ארגון טרור, כל הדברים האלה כמובן עכשיו נבדקים, אבל המצות כרגע זה מה שמעסיק את צהל, כי ההבנה שיש מחבל חמוש, מסתובב עם נשק, רחוב, יכול לבצע פיגוע נוסף, כמובן לאור ההצלחה במרכאות, אני אומר, של הפיגוע שבו יש פצוע, זה כמובן יכול להביא להשראה נוספת. אז זה מה שקורה כרגע בשטח, הרבה מאוד חסמים, הרבה מאוד ניסיונות כמה שיותר מהר לקרוא את המחבל, תוך הבנה גם שככל שעובר הזמן, המודיעין מתחיל יותר לעבוד בפחות ההיבט המבצעי, וזה מה שכרגע מנסים לשלב, גם הרבה מודיעין להבין לאן אותו מחבל או מחבלים ברחו, וגם לנסות להבין באמת איכן כרגע בשלב הזה הם מסתתרים, כי כרגע שהם נוסעים בנסיעה פועה כשיש להם נשק בידיהם, זה מצב בהחלט מסוכן. אם נחזור שנייה רגע באמת לחרמש, תוך כדי אני מנסה לדבר עם אנשים כדי נהיגה, מה קורה שם, אז אני מבין שהוא הגיע לשינגים, הוא היה בעצם בנהיגה, כאשר תוך כדי המחבל מזהה אותו, מזהה אדם יהודי יושב בתוך הרכב, פותח לעברו באש, פוצע אותו באורח קשה בכתפו, הוא כרגע מטופל בשזור השינגים, ולפני דקות אחדות פונה גם לבית החולים בצורה מופסקת, נבין בדיוק גם לאיזה בית חולים פינו אותו. כל פנים, כמו שגם אור אמר, האסוף של צפון השומרון זה הסיפור כרגע, ומאוד חוליות ירי שמסובבות, ראינו את זה גם באזור של ג'נין, גם באזור של השומרון, ואנחנו רואים גם שהפיגועים הללו זולגים גם ליישובים בתוך הקו הירוק, כמו גנר, כמו מרב, כמו מעלה גלבוע, יישובים שבעבר לא חששו מזה, אז אנחנו רואים שהחוליות הירי פועלות לא רק בתוך הקו, אלא גם מחוץ לו, והנה הבוקר פיגוע ירי בחרמש עם בצורה קשה. תודה. ישי, אנחנו כמובן נמשיך לשמוע ממך גם בהמשך. אלון בן דוד פרשננו, אתה נמצא איתנו על הקו. כן, האמת שישי נתן את רוב הפרטים והם מדויקים. הפצוע כבר בדרכו לבית חולים. הוא פצוע, מצבו מוגדר קשה. הרכב היורה, רכב המחבלים, נסע לכיוון מערב, כנראה לכיוון בקה שרקיה. עכשיו מתחילה בעצם החקירה בניסיון להתחקות על עקבותיו ולהגיע אל החוליה הזאת בטרם תבצע עוד פיגוע. אבל כרגע אין עדיין סגירת מעגל, זאת אומרת, עוד לא יתרו את הרכב של היורים ועוד לא יתרו את המחבלים. אלון, אבל אנחנו בעצם מבינים שהיה שם ירי חי, מה יכולים לדעת על זה ברמה המודיעינית? אמרת עכשיו מתחילה החקירה. לא הרבה, זה בסוף מחבל שיושב ברכב עם נשק, פותח באש לעבר של ג' ראש, לצערנו אנחנו רואים הרבה, בעיקר בשנה וחצי האחרונה. באופן טבעי מיד אוספים את כל המידע מכל המצלמות שפזורות לאורך הנתיב נסיעה כדי להבין מי זה האיש שירה, לאן הוא נמלט, ולנסות להגיע אליו כמה שיותר מהר לפני שיבצע עוד פיגוע. אבל בעצם הערכה היא שמדובר במחבל יחיד או בחוליה? מוקדם די, אני עדיין לא יודע להגיד. כן, אלון, אנחנו רואים עכשיו תמונה שמגיעה אלינו משם עכשיו על המסך. אפשר לראות תמונה מהזירה בחרמש. אנחנו יודעים גם שה...
כן, אנחנו יודעים גם שהפצוע פונה כבר במסוק לבית החולים. נזכיר קצת את הפרטים. פיגוע ירי לפני כחצי שעה בכניסה ליישוב חרמה שבצפון השומרון. אנחנו יודעים על גבר בן 30 שנפצע קשה מירי. הוא קיבל טיפול בשטח ואחר כך פונה במסוק להמשך טיפול בבית החולים. ואנחנו יודעים עכשיו על מצוד שנערך אחרי מחבל או מחבלים, מי שאחראים לאותו פיגוע, וזה עדיין לא ברור. אלון, עוד פרטים מכיוונך? אז הפינוי דווקא מתבצע באמבולנס, לא במסוק, והוא נוסע לכיוון הלל יפה בחדרה. כוננות הוכרזה גם ביישובים הסמוכים, במבוא דותן, מחשש שיהיה עוד ניסיון פיגוע, וכמובן מתנהל מרדף אחרי המחבל. זאת אומרת, אותו אזור ספציפית שם בצפון השומרון בחרמש, יש חשש שיקרו אחרי פיגוע כזה פיגועים נוספים? זה אזור שבדרך כלל הוא מתוח? כל עוד לא נלכדה החוליה הזאת, תמיד יש את החשש, והחשש הזה מלווה אותנו כל השנה. זאת אומרת, זה אזור שיודע לא מעט פיגועים. האזור של צפון השומרון הוא יחסית דליל ביישובים ישראליים, אבל כל יישוב כזה הוא באופן טבעי מהווה מטרה, ופה ראינו פיגוע של ירי רכב חולף, כמו שאמרתי, דפוס פעולה לא חדש, לצערנו אנחנו נתקלים בו לעתים די תכופות, ונקווה שיתפסו את המבצעים של זה כמה שיותר מהר. תודה רבה, אלון, על העדכון שלך. נמצא איתנו מאיר מרציאנו, כתבנו לענייני בריאות. הפצוע מפונה עכשיו לבית החולים. נכון, אז במגן דוד אדום מאפיינים אותנו שהפצוע הוא גבר כבן 30, שמצבו מוגדר קשה, נכון לחיות, הוא יפונה לבית החולים הלל יפה בחדרה. לפי מה שהחוקרים בשטח מספרים, הם אומרים שהם ראו את הפצוע שוכב על הרצפה כשהוא מחוסר הכרה וסובל מפצעי ירי בגופו בסמוך לכניסה ליישוב. הם כאמור העניקו לו טיפול ראשוני מציל חיים, וחלק מפנים אותו במצב קשה לבית החולים, שם הרופאים ינסו לייצב את מצבו. תודה רבה, מאיר, ואנחנו כמובן נמשיך לעדכן כל העת על אותו פיגוע שהיה בצפון השומרון לפני כחצי שעה. אבל אנחנו גם רוצים לעבור לעוד חדשות היום. פטירתו של הרב גרשון אדלשטיין, מנהיג הציבור החרדי ליטאי שהלך לעולמו הבוקר בגיל 100, לפני יומיים מצבו הבריאותי הידרדר, הבוקר התבשרנו על מותו. והלווייתו תיארך היום בשעה 3:30 בבני ברק, צפויים להגיע לשם רבבות, הכבישים צפויים להיחסם. אבישי בן חיים, אתה נמצא איתנו על ההכנות לאירוע הזה היום בצהריים. כן, הציבור החרדי נפרד היום, אחד מגדולי הרבנים, אחד מגדולי המנהיגים, אחת הדמויות שהן יותר מאשר מנהיגות ויותר מאשר יוקרתיות, הן גם מהסמלים הגדולים של תקומת הציבור החרדי הישראלי, תקומת הציבור החרדי אחרי השואה. הרב שטיין, הרב אדלשטיין, יורשו של הרב שטיינמן ושל הרב קניאבסקי, הרב אדלשטיין הוא דמות שבעצם מלווה את הציבור החרדי בבנייה הזאת שלו, שבמרכזה עולם התורה, ובמרכז עולם התורה הישיבה, ישיבת פוניבז' שבראשה הוא עמד, ומלווה את הסיפור הזה בעצם מגיל צעיר מאוד. הוא קבוצה הראשונה, כשהציבור החרדי מתחיל לבנות את עצמו מחדש אחרי השואה, וב-1944 מוקמת הישיבה הזאת, ישיבת פוניבז', שזה כאילו המוסד הכי יוקרתי של הציבור החרדי, שממנו צומח בעצם הכל. הנה אנחנו רואים אותו פה עם ארון הקודש המוזהב ומלא הקריזמה של ישיבת פוניבז' מאחוריו. בעצם הכל מתחיל משם, הישיבה הזאת. ובין השישה התלמידים הראשונים נמצאים שני אחים, גרשון ויעקב אדלשטיין, לימין עם הרבנים הגדולים, רב גרשן אדלשטיין ורב יעקב אדלשטיין. כלומר, הוא חלק גדול מהסיפור הזה. אנחנו שומעים היום דברי ניחומים והספדים מצד גדולי הציבור החרדי, מצד הרבנים הגדולים, וגם ממנהיגי מדינת ישראל, ראש הממשלה בנימין נתניהו, נשיא המדינה יצחק הרצוג, ראש האופוזיציה יאיר לפיד, בני גנץ, אחרים, ראשי מפלגות, כולם משתתפים בצער הגדול הזה על הדמות הזאת, שהוא באמת דמות, אני אומר עוד פעם, מעבר להנהגה הפוליטית, זה גם דמות סימבולית מאוד שמסמלת את תקומת הציבור החרדי בארץ ישראל. בשנים האחרונות, בעצם בשנה האחרונה, מאז פטירת המרן הקודם, הרב קניאבסקי, הרב אדלשטיין מקבל את הנהגת הציבור החרדי, את הנהגת הציבור הליטאי, הוא ממונה לתפקיד המרן.
כן, אבישי, אנחנו רואים עכשיו גם על המסך את ההספדים, ראינו קודם, ונמצאת איתנו עכשיו, ותודה על העדכון שלך, נמצאת איתנו חן זנדר, כתבתנו לענייני תחבורה, כמובן צפויות חסימות רבות לקראת אותה לוויה. כן, טליה, אז אנחנו גם מכירים מהלוויה של הרב קניאבסקי, זכרו לברכה, באמת במרץ האחרון, לא האחרון, סליחה, בשנה שעברה, כבר משטרת ישראל ערוכה לחסימת כבישים מסיבית, אנחנו מדברים גם על כביש 4 לצפון ולדרום, שיחסם לתנועה, מצומת מורשה ועד נחלף משמר השיבה. גם היציאות והכניסות לעיר בני ברק, העיר תהיה סגורה, לכניסת כלי רכב, לכן צריכים לדעת את זה כל מי שמתכוון להגיע לאזור. מי שלא משתתף בהלוויה חוזרת המשטרה ואומרת לא להגיע לעיר, כל מי שמתכנן את הנסיעות שלו בכביש 4 גם כן צריך לקחת זאת בחשבון, וכן אומר שיתר הנתיבים, גם נתיבי הילון, יכול להיות שיהיו עמוסים מהרגיל החל מהשעה הקרובה. אנחנו מדברים בתוך העיר על רחוב חזון איש בבני ברק לכל אורכו, גם רחוב ז'בוטינסקי יחסם מצומת בן גוריון ועד דרך רבין. אנחנו מדברים גם על הכבישים שמובילים לכביש 4, 471 תחסם לתנועה, כביש מספר 1 התנועה תחסם ממחלף גנות לכביש 4 לצפון ותופנה לכביש מספר 1, גם כביש 461 ממחלף מסובים, יחסמו הירידות מקריית אונו וגבעת שמואל לכיוון 471, מה שאומר שהחל מהשעה 12 בצהריים, ממש עכשיו, הרחובות הללו, הצירים המרכזיים הללו, יחסמו בהדרגה. כל מי שמתכוון להגיע לאזור, למרכז, צריך לקחת זאת בחשבון. צפויות פה שעות עמוסות מאוד בצירים שלא יחסמו לתנועה, ומי שמתכוון להגיע גם בשעות אחר הצהריים, צריך לקחת זאת בחשבון, ייקח זמן עד שכל המוני האנשים שמגיעים למסע הלוויה יחזרו לבתיהם, ולכן עד שעות הערב, כל אזור המרכז, כביש 4 במיוחד, העיר בני ברק, תהיה חסומה לתנועה. תודה רבה חן על עדכון שלך. לפני שנעבור לתחזית מזג האוויר, אנחנו נעשה סדר שוב בפרטים על הפיגוע שהיה לפני כחצי שעה, פיגוע ירי בכניסה ליישוב חרמש בצפון השומרון. גבר בן 30 נפצע קשה פצעי ירי וקיבל תחילה טיפול בשטח, אחד שפונה לבית החולים הלל יפה כשהוא סובל מפגיעות בפלג גופו העליון. בינתיים כוחות צהל ומודיעין מנהלים מצוד אחר מי שאחראים לפיגוע הזה, כשלא ברור האם מדובר במחבל אחד או בחולים, ואנחנו כמובן נוסיף ונעדכן בעניין הזה בשעה אחת בעדכון חדשות נוסף. עכשיו לתחזית. התחזית משודרת בחסות מוכר או קונה שלום לכם, היום מזג האוויר יהיה מעונן חלקית עם ירידה קלה בטמפרטורות, חוזרים לשגרה בלי אובך, בלי תופעות מיוחדות, רק מזג אוויר חמים ונוח. גם מחר מזג האוויר יהיה דומה, בחמישי כבר התחממות ניכרת עם מזג אוויר שרבי, ואז בסוף השבוע חום קיצוני ברוב האזורים, אבל עם הרבה עננים ואובך במהלך היום, רק בתחילת השבוע הבא תורגש הקלה משמעותית בחום. התחזית משודרת בחסות מוכר או קונה מחזימה. עד כאן העדכון שלנו לשעה הזו, בשעה אחת נשוב עם עדכון חדשות נוסף גם על פרטי הפיגוע והמצוד וגם על הלווייתו של הרב גרשון אדלשטיין. להתראות, תודה. התוכנית משודרת בחסות חודש השינה הטובה באמינה.